יש לי את כל התירוצים המוצדקים בעולם לא להיות בהימנעות מסוכר וקמח ואכילה ממכרת. כאילו, לשחרר, כמו שאומרים, לפרוק עול. איך זה? קודם כל, יש לי שלושה בנים במילואים עכשיו בצבא. שלושתם מסרו את הטלפונים, הם כנראה בעזה, אני אפילו לא יודעת. אני מאוד מודאגת להם. מצד שני, בנימה חיובית יותר, נולד לי נכד חדש. ואני נמצאת עכשיו בגבעתיים אצל הבת שלי כדי לעזור לה. אני אוכלת כשר, הבת שלי לא אוכלת כשר. אני נמנעת מסוכר וקמח ואוכלת תזונה שהיא די דל פחמימות. הבת שלי לא בקטע. אז אני ממש במצב, נגיד, של הנפשי, כאילו, לא הכי, באווירה הלא טבעית שלי. יכול להיות שאפילו זאת שאני נותנת דין וחשבון אליה, המנטורית שלי, הייתה, אם הייתי אומרת לה, תשמעי, ששברתי את ההימנעות שלי מסוכר וקמח, אולי היא הייתה אומרת, את יודעת, ציפי, לא מדהים, אבל אפשר להבין איך זה קרה. אבל הנה העניין. אם אני רוצה להיות נוכחת בשביל הבנים שלי, בשביל הבת שלי, בשביל בעלי, בשביל המשפחה שלי, אני צריכה להיות נקייה באוכל. אם אני רוצה להיות מאוזנת מבחינה רגשית ולא על איזה רכבת הרים של סוכר ומזון אולטרה מעובד, אני צריכה להיות נקייה באוכל שלי. אם אני רוצה להיות עם מחשבה צלולה ולא עם איזה ערפול מחשבתי כזה ועייפות כרונית והרגשה כזה של foggy brain, קוראים לזה, כזה מין כזה לא מצליחה למקד את המחשבות, אם אני לא רוצה להיות שם, אני רוצה להיות עם מחשבה ממוקדת ואנרגיות הטובות ביותר שיכולות להיות לי, אני צריכה להיות נקייה באוכל. והנה העניין, זה לא תלוי לא בבנים שלי ולא בבת שלי ולא בזה שאני בבית או בגבעתיים. אני אחראית לזה. וזה אומר שאם לדוגמה הבאתי את הסיר הכשר שלי מהבית, ואז בעלי לקח את זה חזרה כי שכחנו להוציא את זה מהאוטו, אז אין לי סיר, אני הולכת לחנות וקונה סיר חדש. ואם אין לי אוכל שאני יכולה לאכול אצל אחותי, אצל הבת שלי, אז אני הולכת לסופר וקונה אוכל. ואני מבשלת, ובשבילי וגם בשבילם. אז זה עליי, זה לא על אף אחד אחר, זאת אחריותי. האחריות שלי זה להיות, לעשות מה שאני צריכה לעשות כדי שיהיה את האוכל שאני צריכה. כי הכל מתחיל באוכל. בשבילי, אני מכורה לאוכל, אני מכורה לסוכר. וזה אומר שכשאני אוכלת את המאכלים האלה, זה משפיע על מצב הרוח שלי, על חדות המחשבה שלי, על ההרגשה שלי, האם אני נוכחת או באיזה מחשבות אובססיביות סביב מה אכלתי, מה לא אכלתי, כמה אני אוכל, מתי אני אוכל, בלה בלה בלה, כל המכונת כביסה הזאת בראש, שהיום אין לי אותו. אז דווקא עכשיו זה הזמן שאני רוצה שהוא יהיה? ממש לא. אני מוכנה לעשות מה שצריך כדי להיות נוכחת, מאוזנת רגשית ובחדות מחשבה ועם אנרגיה כמה שהיא יכולה להיות. ואת זה אני עושה בזה שאני נקייה באוכל. אז אם זה נתן לכם השראה, אבל אתם אומרות, וואו, הייתי רוצה להיות שם, אבל אני לא מסוגלת, אני יכולה לעזור לכם. הקורס הדיגיטלי שלי, שאת יכולה להתחיל את זה מתי שאת רוצה, במחירה, במחיר מאוד מאוד מיוחד לקראת התקופה הזאת. יש קישור כאן למטה, ותזכרו, האחריות שלנו לאכול בריא הוא עלינו. הוא לא קשור לאף אחד. לא לסביבה, לא למצב ולא זה, אלא על האחריות היא עלינו. כן, צריך לדעת איך לעשות את זה, צריך לקבל כלים ואסטרטגיות, אבל זה אפשרי. וזה מסר התקווה שלי אליכם. שיהיה לכם המשך שבוע שלב ושקט עם בשורות טובות. ביי ביי.